מאחורי הבית עכשיו. אני מקווה שזה יעבוד לי. עכשיו הוא אין לי מושג איפה אני. מקווה שאני אנצח. הנה. אנחנו עכשיו מעלים סרטון ביוטיוב. עוד 3 דקות נעלה אותו. בינתיים אנחנו פה. אנחנו בשיא, אנחנו עוד 2 דקות נגמר הסרטון. אתם שומעים את הצחוק האלה? זאת אחות שלי הקטנה. היא קצת... זה אוריאן. אוריאן טורח פה, אני לא יודע איפה הוא. אני קצת מפחד, אני שומע את אבא שלי. ואני קצת מפחד אם אני אאבד. אני לא יקרה לי כלום. אני בטוח איתכם. לתמיד. דה דה אולדה. לא. אני... אוי. עוד מיד. אמרו לה שאני שם. אוי, רק מישהו לא ראה אותי. שלא ראו אותי בטעות. אני מקווה שאני אנצח בסרטון הזה את הכל. נגמר. אפשר להתחיל לצאת. אני רואה את כולם ונגמר הסרטון.